עכשיו נאמר שלום וערב טוב למנכ"ל משרד הבריאות, הפרופסור חזי לוי, שמצטרף אלינו. שלום לך, ערב טוב, תודה שאתה איתנו. ערב טוב. הפרופסור לוי, אם ברשותך נעזר בך, האם כפי ששמענו בדיווח של קטי דור, אנחנו מרחק שבוע וקצת מהכרזה לסגירת מסחר למשך יותר מחודש? אני חייב לומר אני חייב לומר ששמעתי כל כך הרבה אינפורמציה בזמן שהקשבתי, שזה מעניין. מעניין משום שלא כל הדברים מדויקים. אבל בואו נתחיל לדבר ולעשות סדר. לשאלתך, לגבי תחילת החיסון, אנחנו מאוד מקווים שאנחנו נתחיל את החיסון בתחילת שבוע הבא. לא, רגע, עוד לא הגעתי לחיסונים, שאלתי דווקא על האם אנחנו מרחק שבוע וחצי מסגירת המסחר למשך יותר מחודש. סליחה. אנחנו לא ספק עולים בתחלואה, אנחנו מגיעים למספרים שבהם אמרנו שהיה ונגיע אליהם, 2,500 ומקדם הדבקה של 1.30-32, אנחנו נלך לריסון מהודק. ריסון מהודק יפגע בחלק מהדברים שנפתחו לאחר הסגר שעברנו אותו. הוא יפגע בתלמידים להוציא השכבות הרחקות. הוא יכול לפגוע בחלק מהמסחר, בקניונים. בהחלט אנחנו מעצבים את הדברים, אבל בהחלט התחלואה הזאת היא תחלואה שהיא הולכת ועולה. אז אתם אכן צופים הגבלות שיוכרזו משבוע הבא, אבל מה אתה אומר, פרופסור לוי, על אותם מומחים לא מעטים שאומרים שההסתכלות על הנתונים מוטעת, שהמסקנות מוטעות, שהעלייה בתחלואה היא תוצאה של כל מיני גורמים שהם לאו דווקא בריאותיים נטו, למשל הכפלה של כמות הבדיקות, וצריך לדבריהם להסתכל על נתון כמו חולים במצב קשה, שזה נתון מוחלט, ושם אם מסתכלים על זה אין שום סיבה לדאגה. אם התחלואה הייתה נותרת בעינה, אז מספר אחוז המאומתים היה נמהל קצת אם הבדיקות עלו כל כך הרבה. אבל כשהבדיקות עלו באמת ל-70,000 כמו שהתחייבנו, ואחוז המאומתים נשאר עדיין גבוה ואפילו עולה, ומקדם ההדבקה גם כן עולה, זה מעיד לתחלואה האמיתית. ומספר המאושפזים עולה, ומספר החולים הקשים, אמנם עליות שם, הן מתונות מאוד, אבל עדיין המגמה היא של עלייה. אנחנו אומרים שבגלל מספר הבדיקות הרב יותר, אנחנו מגלים מאומתים ונשאים וחולים, שבעבר לא ידענו על קיומם, כי לא בדקנו אותם. אותה תחלואה סמויה, אותם נשאים שהם אסימפטומטיים, אבל שיכולת ההדבקה שלהם אינה מבוטלת. הם הסתובבו בקרבנו, והדביקו, כי לא ידענו עליהם. ולכן חשוב שנעשה בדיקות כמה שיותר כמו שהתחייבנו. לא נשים את הראש כבת יענה, נטמון אותו מתחת לשטיח, נגלה את האנשים ונגיב בהתאם. אז זה מוביל אותי גם לנושא הבא, שבעצם כרוך במה שאמרת. לפני כשבועיים שיניתם את הרמזור, ככה שבעצם התוצאה היא שיותר יישובים נכנסו לרשימת היישובים האדומים. עכשיו אתם מחזירים את הרמזור למה שהוא היה לפני כן, מה שיפחית את מספר הערים האדומות. למה מלכתחילה משחקים בווליום של הכפתור של הרמזור? ולפי מה? לא משחקים. אתם צריכים להבין שההתנהלות היא דינמית. וההתנהלות היא תגובתית למצב התחלואה. וכשהתחלואה ירדה מאוד, לכמעט 1,000 חולים ופחות, כמעט 800 חולים, ואחוז ההדבקה היה נמוך, ומקדם ההדבקה היה נמוך, והיה מעט חולים, הרמזור כוון לרמה הזאת, כי אחרת אף עיר לא הייתה מקבלת את המקום המתאים לה, על פי מצב התחלואה בכלל. זאת אומרת, ככל שהתחלואה הכללית נמוכה יותר, הרגישות של הרמזור גבוהה יותר? זה ההיגיון? כן, כשתחלואה עכשיו עלתה מאוד, ויש הרבה יותר חולים, התאמנו את הרמזור למצב של עכשיו. זה לא זיגזוג. זו באמת פעילות דינמית שמלווה גם עם אנשי מודלים ומתמטיקאים וכיוצא בזה, שמתאימה את הרמזור לפי מצב התחלואה והפרטים החולים. ולכן הרמנו חזרה מ-7 ל-7 וחצי, ואמרנו גם שהדבר הזה יכול להיחשב כעיר אדומה בוהקת, אם גם הממוצע של החולים הוא כזה, שהוא נמשך כך מספר ימים. לכן הדברים האלה הם כולם תגובה
למצב התחלואה. זה ההיגיון מאחורי השינויים בתוכנית הרמזור. בעניין החיסונים, פרופסור לוי, תוכל לומר לנו מתי משרד הבריאות יעביר את הנוסח הסופי לקופות החולים לגבי התדריך הרלוונטי, והאם גם תסכימו הנוסח, לדרישה שלהם שהם יחסנו את הצוותים הרפואיים שלהם גם ביום ראשון כמו לומר, בתי החולים? אני חייב לומר שא', אנחנו בשיח עם הקופות כבר מתחילת ההיערכות לפני מספר שבועות, וגם היום כבר הדלפתם בכל העיתונות מה נאמר בשיחה שלי עם מנהלי בתי החולים. אז קודם כל, אם יש מה להדליף, סימן שכנראה השיחות אבל מתקיימות. אבל הם עדיין מחכים להחלטות. מסרנו? כן. רק שנייה. אנחנו מסרנו את כל הדברים, וההחלטה הסופית כנראה תצא מחר גם באופן רשמי, גם לעיתונות, אבל החלטה שאינה שונה במהות, מה שנמסר גם לבתי החולים וגם לקופות, אלו ביום חמישי שעבר, ולפני כן, ביום רביעי וחמישי, ומנהלי בתי החולים שאנחנו בשיח איתם, אבל היום בשיח כולל אני. באשר לתחושת זעם שדווחה פעם מצד בתי החולים הקטנים שלא מחסנים אצלהם, פעם מצד הקופות, אז אנה בחרון אף, אנה בזעם. אנחנו מתחילים כנראה ביום ראשון עם הקופות, עם בתי החולים. אנחנו מתחילים בהדרגה, כי אנחנו מבצעים את הדבר הזה פעם ראשונה. אז גם קופות החולים יתחילו ביום ראשון? בהתחלה היו מספר. גם קופות החולים התחילו ביום ראשון, התחיל עם מספר חולים יחסית מצומצם ליכולות, ונלך ונבנה את היכולות בהדרגה, וכשאני אומר בהדרגה זה בהפרש של מספר ימים בלבד. אנחנו רוצים 100%. להגיע למספר מרבי של מחוסנים. יתרה על כן, במקום שבו נתברך במספר רב של חיסונים, על פי גרף ההגעה שמוכר לנו, והיה ויעמדו בו לוגיסטית, נוכל גם לקצר את משך הזמן במעבר מקבוצת תעדוף אחת לשנייה, ולחסן במקביל, על פי היכולות. זה יעד שאני בטוחה שכולם ינסו להגיע אליו. אני כן רוצה להספיק לדבר איתך על עוד משהו. אנחנו שומעים גם אתכם, את יתר... אני רק רוצה ברשותך לומר עוד משפט אחד. בואו נחפש את הדברים. לא בבעיות הלוגיסטיות שאנחנו נתגבר עליהן, אני מעריך, אלא בזה שאני קורא לאנשים להיענות לחיסון. המגבלה תהיה היענות לחיסון. אמירה חשובה מאוד. אנא, בואו להתחסן. פרופסור לוי, אתה ראית, אני משערת, את התמונות מנתב"ג, יחד עם כל יתר המדינה. איך אפשר לבוא ולהגיד לאזרחים, אל תדליקו נרות עם זה, אל תדליקו נרות עם ההוא, אל תתקהלו, סוגרים לכם את המסחר עוד שבוע שוב לחודש, ולעצום עין ולאפשר את מה שקורה בנתב"ג וגם את מה שקורה בהר הבית? א', אנחנו לא תמים עין, ורק אתמול היה סיור וסדרים חדשים על ידי מנכ״ל משרד התחבורה, משנה למנכ״ל משרד הבריאות, מנהל רשתות שדות התעופה ומנהל למעל התעופה, ואנחנו עושים הכל על מנת להקטין את הצפיפות ואת הדוחק. אנחנו גם נאכוף את הבדיקות ואת הבידוד על השבים ממדינות אדומות, ועל הפרק גם עיון מחדש באשר למדינות הירוקות. דובאי תהפוך לאדומה הפעם? פרופסור לוי? דובאי תהיה אדומה? מאוד יכול להיות. אני חייב להתייחס לנושא של דובאי, כי שמעתי גם את כל ההתייחסויות בתקשורת. אז דובאי היא מדינה שהיא עדיין מתנהגת כירוקה על פי הקריטריונים שדומים בכל הארצות הירוקות. היא נשקת אולי, אבל היא ירוקה. אבל החשש הוא באמת מהפעילויות הרבות שנעשות שם, חלקן ללא בקרה, והחזרה של חולים לארץ. משום כך, אנחנו הגבלנו הפעם את הזמן של השקילה מחדש משבועיים לעשרה ימים, ובתום השבוע הזה נדון בכך מחדש, ואינני מוציא מכלל אפשרות שדובאי תהפוך לאדומה, בהחלט. פרופסור חזי לוי, תודה רבה ובהצלחה במבצע החיסונים הקרוב. תודה רבה, זה מבצע גדול מאוד, ואני אומר שוב, ההצלחה שלו תלויה בכל אחד מאיתנו שוב, שנבוא להתחסן, ועד אז שלא נזניח את נושא המסכות והריחוק והחוסר התקהלות, כדי שלא נגיע יותר חולים למבצע החיסון. תודה רבה לך, פרופסור לוי. תודה לכם וערב טוב וחג שמח. חנוכה שמח.